לא לחשוב, זה נשמע כאילו... אולי לא לחשוב על הגמגום, לא להתמקד בזה יותר. אבל איך זה פתר את הבעיה? בן אדם שמתמקד בזה, אם הוא לא התמקד בזה. לעבוד על הגורם של הלחץ. בדרך כלל מגמגמים מלחץ. כולנו יודעים שגם אם אתה לא תהיה לחוץ, אתה תגמגם. מה זה כולנו יודעים? עובדתית, אתה מגמגם. אתה רגיל לגמגם, אתה לא יודע לדבר. אנשים שמגמגמים ויכולים שהם לא בלחץ, הם במקום שנוח להם, והם שרים, לא מגמגמים. אוקיי, בוא נניח שהיא צודקת. מה השכל שבדבר? למה לחץ גורם גמגום? כן. החוץ, כאילו, אתה רץ עם המילים כזה. אדובה, אם אתה רץ עם המילים, זה צריך יותר חלש. אם אתה רץ עם המילים, זה יותר חלש. אם אתה חלש. יאללה, תרוץ, תרוץ עם המילים. אתה כזה חושב עליהם מהר, זה לא... אז אתה לא בדיוק אומר עוד כמו שצריך. למה לא, למה לא? כי אתה לא מתמקד מלמילה. בוא נשאל שאלה אחרת. איך ניגשים לבעיה הזאת מלכתחילה? נגיד שמישהו אומר לך, אתה רואה אותו, הוא מגמגם. איך אתה יכול לפתור בעיית גמגום? איך בכלל יודעים מלכתחילה איך לפתור את הבעיה? איך יודעים? בשביל לדעת איך לפתור בעיית גמגום, צריך לשאול. מה צריך לשאול? צריך לסוכר. נגיד שמישהו מדבר נכון. נגיד שמישהו מדבר נכון, אתה צריך להיכנס לתוך המוח של מי שמדבר נכון. לראות איזה פקודות המוח שלו עשה כשהוא דיבר נכון. ולפי זה, תבדוק איזה פקודות הוא לא עשה. זאת אומרת, אם בן אדם היה יודע, אם היו יודעים, מה המוח עושה כשבן אדם מדבר נכון, אז היו קולטים מה הוא פספס שהוא גמגם. זאת אומרת, יש עכשיו, למה הוא פספס את זה? בגלל לחץ, בגלל טראומה, זה לא משנה מה. אבל יש דבר ספציפי שהמוח עושה כשבן אדם מדבר, שהמוח עושה כשבן אדם מדבר. עכשיו, דיבור מורכב מאמונה ומשכל. יפה. אתה יודעת שדיבור, כשאתה מדבר, זה מורכב גם מאמונה וגם משכל. מה זה אומר מורכב מאמונה ומשכל? מה התהליך הקוגנטיבי של המוח שמתבצע כשבן אדם מדבר בצורה כלשהי? יש תהליך של אמונה ותהליך של שכל. מה קודם? השכל. אחר כך האמונה. מה זה אומר? הוא מאמין שהמילים... מה קודם? לא, לא, לא בקטע הזה. המילים עצמם, כשאתה אומר את המילה, תפוח. איפה פה השכל שבמילה ואיפה פה האמונה שבמילה? קודם כל, בפעם הראשונה ששמעת את המילה, אז הפעלת את השכל שלך בשביל להתחיל את התחלת המוח. אוקיי. זה גם סוג של אמונה. שהמילה, שמה שדיברו, זה נכון, אבל אני לא מדבר על זה, אני מדבר בעצם שאומרים לך להגיד את המילה, נגיד שזו מילה שאין לה שום משמעות. כשאתה אומר מילה בלי אפילו שום משמעות, יש פה שני תהליכים שהמוח מבצע. שלב ראשון זה תהליך של שכל, שלב שני זה תהליך של אמונה. אז אני אסביר לכם, שכל, מה ההבדל בין שכל לאמונה בהקשר הזה? שכל זה כשאתה מודע לכל דבר בפני עצמו. אמונה פה זה ההיבט של ההרגל. כשאתה עושה דבר מתוך הרגל ואתה לא מתבונן מחדש, זה נקרא אמונה. זאת אומרת, נגיד שמלמדים אותך עכשיו מילה באנגלית. קודם כל נגיד מלמדים אותך את המילה vocabulary. עכשיו, זה בבת אחת, אתה צריך לדעת את זה. לך תגיד vocabulary. אתה כזה אומר את זה לאט. קודם כל זה שלב שהשכל חושב. אין פה שום אמונה, דן השכל מנתח. עברה, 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 עברה. ואז עכשיו השכל מתחיל ליצור הקשרים, מתחיל לחזור על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שהשכל הופך לאמונה, עד שאתה כבר מאמין שאומרים ווקבולרי. בהתחלה השכל עובד, כמו נגיד ללכת, בהתחלה אתה הולך עם שיווי משקל, הולך ולא ליפול, אז אתה כבר, הגוף כאילו כבר קלט, הפך לאינסטינקט לצוג של אמונה. עכשיו כשבן אדם מדבר, אפילו בן אדם שדובר את השפה העברית נגיד, יש מילים לפעמים שכשאתה מדבר אותם, אתה חושב, רגע, איך אומרים את זה בדיוק? למה? כי עדיין האמונה עוד לא פעילה. אמונה זה, אם אתה אומר את זה הפעמים, זה הופך להיות אמונה. עכשיו, מה קורה אצל אנשים מגמגמים? מה שקורה אצלם, הסיבה שהם מגמגמים, זה כי הם דלגו לשלב האמונה בלי שלב השכל. הסיבה שאנשים סובלים בעוד של גמגום, זה בגלל שהם עברו לשלב האמונה, לפני שהם ניצו את שלב השכל. הוא עוד לא הבין איך אומרים את המילה, והוא כבר התחיל להגיד אותה. זה כמו אחד נגיד שעוד לא למד איך עושים את התרגיל בצורה טובה, והוא גם מתחיל לבצע אותו באופן אוטומטי, ואז רוב הסיכויים שהוא נהיה פצוע.
נגיד שמה נגיד רוצה להרים, נגיד משקל כבד. אתה לא מתחיל במשקל הכבד, קודם כל תלמד את התנועה. תעשה את זה במשקל, תעשה את זה בלי משקולת. קודם כל תלמד את התנועה, עוד פעם, עוד פעם, תוסיף משקל, תוסיף משקל, עד שתרים בכבד. הוא אומר, לא, הבנתי, תן לי להרים. ואז הוא נופל, פתאום זה נופל עליו, פתאום קורה משהו. זה הטעות של המגמגם. המגמגם, מה שקורה אצלו זה שהוא מרוב לחץ לדבר, אמר, עזוב, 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 אין לי כוח לבדוק. בוא נגיד את זה וזהו. אז הוא, מה אני אמור להגיד? והוא מתבלבל, והוא כבר לחוץ לסיים את המשפט. והוא מתחיל להגיד את המילה, הוא חושב על המילה הבאה, והוא עוד לא עבר לשלב האמונה, כי הוא עוד לא התמיע, כי הוא לא עבד מסודר, מהשכל לאמונה, הוא עוד לא התרגל להגיד את המילה נכון. ולכן, אתה הבנת? מה אתה הבנת? משהו חזק. אני הבנתי שאני התחלתי להרים משקל יותר מדי כבד, יותר מדי. יפה, אוקיי. רגע, זה פוסט, אם אתה מדבר נכון, זה כאילו אתה מדבר על השכל, אם אתה מדבר לא נכון, מה או שאתה משתם? לא, עוד פעם. כל תהליך, שיש תהליכים שאתה עושה אותם באופן מודע, תהליכים שאתה עושה באופן לא מודע. לדבר זה כמעט לא מודע. אתה לא באמת שואל את עצמך, איך אומרים את המילה הזאת, איך קוראים לה, איך אומרים אותה? זה כמעט לא מודע. אבל זה שאתה יכול לדבר באופן לא מודע, זה בזכות זה שלפני כן היית בתהליך מודע. ככל שיותר פעמים באופן מודע בדקת איך אומרים, מה אומרים, ולהגיד את זה נכון, אחר כך אתה יכול לעשות את זה לפעמים בלתי מודע. אבל אם אתה אומר, אין לי כוח עכשיו לתרגל את האופן המודע, אני רוצה כבר לרוץ ולהתקדם בחומר, אז אתה סתם מבזבז זמן, אתה בכל מקרה כך צריך, זה כמו מישהו נגיד, מתחיל ללמוד מתמטיקה, וכי תעזוב, אין לי כוח, אני בכל מקרה צריך לסיים את הספר, בוא נשאר נתחיל לקרוא מהסוף. אבל אם אתה עוד לא למדת את הפרקים הראשונים, אתה לא תבין גם את הפרקים האחרונים, אין מה לעשות. אתה רק מבזבז את הזמן, אתה צריך לעזור מההתחלה. כל פעולה שבן אדם עושה, כל פעולה, לרכב על אופניים, לחתוך מלפפון, לפתוח בקבוק, כל פעולה שאתה עושה, בהתחלה שעשית אותה, כילד, חשבת. נגיד, באת לפתוח בקבוק, חשבת, רגע, איך אני מחזיק את זה, איך אני תופס את זה, לאיזה צד אני צריך לסובב, באיזה עוצמה, חשבת על הפרטים האלה. לא להחזיק חזק מדי, לא להחזיק חלש מדי, לא להחזיק פה, לא להחזיק שם, וחשבת עכשיו. אחרי שעשית את זה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עכשיו זה כבר היה אינסטינקט. עכשיו זה כבר הפך משכל לאמונה, ממודע ללא מודע, לתת מודע כזה. אבל אם דילגת על שלב המודע, אם בשלב המודע משהו תפקשש אצלך, אם דילגת על השלב של המובנה, של הסדר, של השכל, ישר הלכת ללא מודע, אז אתה אף פעם לא מצליח לעשות את זה טוב. למה? כי דילגת. מה אתה אומר? אני אומר שגם ההפך נכון. שמה? שאם אתה קופץ לאמונה, מביטחון לאמונה, אתה, אם אין לך ספק, אתה מבצע את זה. זה מה שאתה אומר. זה מה שאני אומר. יפה, אבל זה שאתה אומר את זה, זה לא אומר שזה נכון. זה שאתה אומר את זה, זה לא אומר שזה נכון. וזה שאתה אומר שמה שאני אומר זה לא אומר שזה נכון, זה אתה אומר. יש לי אני מסביר לך, אבל זה לא תמיד עובד, אבל זה לא תמיד, מה שאתה אומר זה נכון לפעמים. לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא עובד. אבל אני מסביר לך איך המוח עובד. המוח כדי להאמין במשהו, הוא צריך לעשות את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז הוא מאמין לזה. בדרך. לדוגמה, אתה רואה פה עט? שהיית ילד, אם הוא לוקחים את העט, עושים ככה, היית חושב שהעט לא קיים. מה שעושים ככה, אתה חושב שהוא קיים. עכשיו, לימדו אותך, אתה יודע, כשעושים ככה, העת נמצא מאחורי הנייר. אז הביאו לך את זה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עכשיו זה ברור לך שהוא פה. עכשיו, אתה אומר, אין עם דף, הוא מאחורי הנייר. אבל שהיית ילד, לא יודע, אתה אמור לך, אין עת, אתה רואה, הנה, אין עת. איפה העת? אתה רואה, אין עת, איפה הוא היה, איפה הוא נעלם? לא יודע, למה? אבל לימדו אותך, אתה יודע, הוא נמצא מאחורי הנייר. אז כבר התרגלת לחשוב ככה. זאת אומרת, עכשיו, גם אפילו שאתה אומר זה מאחורי הנייר, מישהו לימד אותך את זה, זה לא מעצמו קרה. מה זאת אומרת פרקטית לגבי הבן אדם המגמגם? מה זאת אומרת? זאת אומרת כזה דבר. צריך, הבן אדם שמגמגם, צריך לחזור לצורך העניין מצד האמת לכיתה א', אין מה לעשות. מה זאת אומרת לכיתה א', להתחיל מההתחלה בצורה מסודרת. לדוגמה, נגיד שאתה לוקח מילה, את המילה נגיד תפוח לצורך העניין. עכשיו, כל רעיון בנוי מתתי רעיונות. יש ברבי נחמן, כל מה שאני מסביר לכם, זה הכל כתוב בספר ליקוטי מוהר"ן. רבי נחמן היה חכם, והוא פתר בעוד בגמגום. רבי נחמן הרבה דיבר על הנושא של בעוד גמגום. בליקוטי מוהר"ן יש הרבה פרקים על הנושא של גמגום ושל דיבור בצורת גמגום, יש הרבה דברים על הנושא הזה. רגע, אז מה, אז איך שאומר אנשים שהם גמגמים, בפאזות מסוימות הם לא גמגמים? איך זה?
קודם כל יש מילים שהם רגילים, יש כמה תשובות. דבר ראשון, יש מילים שהם רגילים להגיד אותם יותר טוב. עכשיו, בואי נגיד שתגידי לי, יש מילים, לא, זה אותו מילים. אז התשובה פשוטה, תשובה פשוטה. נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם נגיד שהוא רגוע, הוא לא יגמגם. כשהוא לחוץ, הוא יגמגם. למרות שגם בן אדם רגיל, הרבה פעמים הוא לחוץ, הוא מתחיל לגמגם. עכשיו, מה פשר העניין? כי אם אתה, נגיד לדוגמה, יותר לחוץ, אתה כבר כאילו נגיד הוא רוצה לסיים את המילה, ואז אתה לא מצליח להגיד אותה נכון. בדיוק. אתה לא במקום, בוא נגיד, תראי, גם בן אדם שהוא רגוע, הוא גם כן יכול לגמגם. זאת אומרת, גם הוא שמגמגם, שכשהוא רגוע הוא לא מגמגם, הוא פתאום כן יכול לגמגם. יש פה דבר פשוט. אם כשאתה אומר את המילה, אתה מנסה לסיים אותה, כאילו לא בזמן שלך? אם אתה מנסה להקדים את המאוחר, אתה דופק את הסיפור. זה הכל. אתה עכשיו רואה סרט, אז אתה אומר, עזוב, משעמם אותי, בוא נתקדם בסרט, ואז אתה מריץ קדימה, אז מה שלא קלטת, שפספסת איזה פרט חשוב, ועכשיו כל הסרט נדפק לך. אם היית חכה שתי דקות בסבלנות, עובר לא מבין, לא מפספס כלום. עכשיו, לפעמים הלחץ, אומר לך, חייב לסיים את זה. זה מסיבה אחת. זה כאילו שזה מתגולת שרשרת שם, ומשהו מפספס באמצע. אני מסביר לך, כי הבן אדם שהוא מתחיל לדבר, הוא כל כך לחוץ לסיים את המשפט, שהוא עוד לא אמר, הוא עוד לא למד להגיד את המילה הראשונה, כי הוא מנסה להגיע למילה השנייה. זו סיבה ראשונה. סיבה שנייה, כי לפעמים הלחץ, בגלל שאתה לחוץ, אז אתה מאבד יכולת. כי בסופו של דבר לדבר, זה משהו שדורש יכולת. כי המוח שלך מבצע המון פעולות, כדי לדבר, להקים משפטים, להקים רעיונות, המוח מבצע הרבה פעולות, לפעמים לחץ. דורש משאבי מערכת, ולכן אתה באמת מדבר בצורה שגויה. עכשיו, איך בן אדם יכול לדבר בלי לגמגם? על ידי שהוא מתרגל לדבר נכון. עכשיו, איך מתרגלים לדבר נכון? על ידי שמדברים נכון לא מתוך הרגל, אלא מתוך הבנה. עכשיו, בתורה בליקוטי מוהר"ן זה מוזכר על העניין של איך בן אדם יכול להשיג שכל גדול. רבי נחמן אומר, בן אדם יכול להשיג שכל גדול על ידי הקדמות קטנות. אם אתה רוצה להיות מסוגל להגיד מילה אחת באופן שלם, אתה צריך לפני כן להגיד כל הברה בפני עצמה. לצורך העניין לגבי הגמגום, לוקחים את הבן אדם שמגמגם, נגיד הוא רוצה להגיד, נגיד את המילה, איזה מילה נגיד הוא רוצה להגיד? תפוח. תפוח. למה אתה חושב לשמוע דווקא את המילה תפוח? כי זה מה שאני אמרתי קודם. יפה. עכשיו, נגיד הוא רוצה להגיד את המילה תפוח. עכשיו, אתה מתחיל להגיד, טוב, אני כבר חייב לסיים את המילה. אתה כאילו לא... תן לעצמך זמן, תחשוב שאומרים לך להגיד את המילה תפוח ב-30 שניות, היית מסוגל? היית מסוגל. עכשיו, למה בן אדם גמגם? כי אמרו לו, לא, אתה חייב לסיים את זה בשנייה. שנייה הלך, הוא לא הצליח. אז אומרים, אתה נגיד רוצה לדוגמה להגיד תפוח? אוקיי, מה שאתה צריך לעשות, תפוח זה מחולק לכמה עברות, תפוח, נגיד שלוש, נכון? תפוח, תפוח, נגיד שלוש. מתחיל, אתה רוצה להגיד תפוח, אוקיי, המשימה שלך לאום היא להגיד תא. תא, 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 סיימת. צריך להגיד תא, יפה, סיימת. תא, פו, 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 אך, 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 יפה. קודם כל, לתרגל כל יחידה בפני עצמה. קודם כל, המוח צריך להתרגל להגיד תא, פו, אך. בפני עצמו, קודם כל, כיחידות נפרדות. סיימת להגיד את היחידות הנפרדות, אתה חייב לדעת כל העברה בפני עצמה. קודם כל תגיד את העברה נכון. קודם כל תגיד את העברה נכון בפני עצמה. שמה. קודם כל תגיד את העברה נכון בפני עצמה. עכשיו אחרי שסיימת להגיד את העברה נכון בפני עצמה, עכשיו תתחיל לחבר שתי העברות. עכשיו איך מחברים את העברות? נגיד אם תגיד תא, תספור עד שלוש, ונגיד פו. זהו, תא, פו. מה זאת אומרת, תא, אחת, תסתכל בשעון, אחת, שתיים, שלוש, פו. יפה. זה התרגיל שלך, לעשות את זה 100 פעם. אחת איך 100 פעם, תגיד תא, תספור עד שתיים, ותגיד פו, תא, פו. הצלחת, יפה. עכשיו תצמצם, נגיד את זה גם זה 100 פעם. אחר כך אתה אומר עם צמצום של שנייה. עכשיו, תא, פו. טאפו, אמרנו טאפו, בלי לגמגם. אחר כך, תוסיף לזה טאפו, ספור עד שלוש, אך. טאפו, אך. ככה, 100 פעם. עוד פעם, תתחיל לצמצם את הזמנים, עד שיצא לך תפוח. אמרתי תפוח בלי לגמגם. יפה. עכשיו, מה השכל שבדבר?
השכל שבדבר שאם אתה רוצה לעשות תהליך גדול ואתה לא עושה את זה מסודר, אתה מתברדק. אם אתה רוצה לעשות התהליך הגדול בצורה מסודרת, תעבוד מסודר. כל דבר בפני עצמו. עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, ואז אתה מחבר את זה למכלול. אבל אם אתה מנסה להקדים את המאוחר, אם אתה מנסה לעשות משהו שהוא לא ברמה שלך, אתה מתברדם, ואז אתה אומר, אני לא מבין, אני מבולבל. עכשיו, נגיד בן אדם שמחפש את עצמו בחיפוש ארוך, אני אומר, אני מבולבל, אני זה, זה, למה? הוא עוד לא מבין את היסודות, והוא כבר מנסה להבין איזו שאלה פילוסופית שמורכבת מהמון הקדמות. קודם כל תבין את ההקדמות, קודם כל תבין את ההנחות יסוד, אחר כך תרוץ. אתה עוד לא מבין מה זה יש, אתה עוד לא מבין מה זה אין, ואתה כבר רוצה שיהיה לך, או שלא יהיה לך. אתה עוד למדת מה זה יש ועוד למדת מה זה אין.